בא מארצות הברית דרך ג'נבה. דרך... לא אפריקה. ג'נבה זה בשוויץ. ויש שם הרבה דתיים. הרבה דתיים מגיעים לעשות את המסקים. יש שכונות של דתיים שם בשוויץ. אז הוא אומר לי, עצרנו שם. ובשדה תעופה התחילו לעשות מניין של תפילה. דתיים. מלא דתיים. הציעו לי גם להתפלל, אמרתי, אני לא מתפלל, לא פתאום, וזה. עשו מניין. אני מסתכל עליהם, ופתאום באמצע התפילה אני קולט איזה אחד ככה עושה לחבר שלו עם הפלאפון. אומר לו, בוא תראה איזה צלצול, וזה, נפלט לי את זה בחצי מחיר. אני רק ראיתי את הדבר הזה, עלה לי הדם לראש. מה זה התפילה הזה? זה תפילה, ככה מתפללים. באמצע התפילה פלאפון, זה דתי. מה זה? ככה הוא אומר לי. אני עמדתי על הלשון. רציתי להגיד לו, תגיד לי, אתה התפללת פעם שאתה מדבר? אמרתי, אני לא, זה אורח, וזה. אני לא יהרוס לו את הסיפור. אמרתי לו, באמת, אתה צודק. זה הנפש וזה. העיקר שירגיש טוב. אבל הסיפור הזה לימד אותי הוראה. מה זה לימד? זה לימד שגם הבן אדם הכי רחוק, הוא יודע איך תפילה צריכה להיראות. ולא רק שהוא יודע, זה מעלה לו את הדם לראש כשלא מתפללים כמו שצריך. הוא עזוב אותו, הוא עכשיו יש לו עסקים עם הקיים. יש לו, למה הוא לא מתפלל? בסדר. עזוב אותו. אבל אם אתה שואל אותו איפה אלוקים, הוא יודע בדיוק איפה אלוקים. כי זה חי אצלו, זה קיים אצלו. הוא חי את זה. יהדות זה לא תחביב. יהדות זה כמו שאדם הוא זמר. שהוא לא חייב להיות זמר, אבל אם הוא זמר לכשעצמו, אז מה? אז הוא כל החיים תקוע לו בורג בראש, הוא צריך לשיר. הוא לא יכול לשיר רק באמבטיה, הוא לא חייב לשיר רק במה. זה בדיוק הנקודה. בן אדם יש לו נקודה על טבעית, יש לו נקודה יהודית, יש לו את זה, הוא רוצה את זה. אבל הוא יכול לשיר את זה באמבטיה גם. הוא לא חייב להוציא את זה. ומה קורה לאנרגיה שלא מוציאים אותה? זה נהפך להיות גל עצבים. יש כמה וכמה אנשים עוברים את זה. אתה רואה שאתה מאוד רוצה משהו ואתה לא מקבל אותו, נכון שנניח וזה לא מציאותי. נניח בן אדם רוצה כסף, ואין לו כסף, לא מקבל עכשיו כסף. הרצון הוא יוצר אצל האדם גל עצבים. אומר לעצמו, למה זה לא קורה? למה זה לא... איך אומרים? משהו אצלו תוסס כל הזמן. מה? וזה מלכתחילה השאלה ששאלתי בהתחלה. מה נקודת החיים? שבן אדם חושב לעצמו, מה... איך אומרים? איך מגיעים לשלווה אמיתית? איך מגיעים לרצון שלם, אמיתי וטוב וחזק? תמיד יש את הפסוק, את התורה. זה נקודה שאתה נוגע בה, אתה מגיע לשלמות. אבל שחסר... כל בן אדם שיש לו משבר מסוים, מתחיל לדבר, מתחיל נכנס לקטע שלו, לא כולם אבל עושים את זה מתוך משבר. מתחיל להתפלל. לא, הם תמיד יודעים שזה נמצא, תמיד יש את זה וזה הכי טוב. כל משבר שיש לי בן אדם, סתם אישית אפילו, התחלתי לדבר עם זה. כן, אבל צורה כמה שאני לא חיכתי, זה מדבר עם איזה חבר, אולי הוא לא יודע, רב איתך. אבל כאילו לא מפריע, אתה אומר, הוא נותן לך לדבר שעה. כאילו אתה לא יכול לסמוך על אף אחד, אתה מבין? בסוף זה מה שיהיה איתך עד הסוף. זה כמו זיווג, איך נתנו דוגמה אתמול, כמו שאדם יודע ובטוח שמה שיספק אותו בחיים הפרטיים שלו
הוא יגור עם גבר, זה לא נקרא חיים. זה לא, ובטח שזה לא, זה לא ייתן לו שום דבר, הוא רק יחפש מתי כבר לפרק את החבילה הזאת. אבל כשגבר גר עם אישה וזה עולה טוב, זה זיווג טוב, זה מספק את האדם. אין גבר נורמלי, אני מדגיש נורמלי, שאתה תגיד לו לא, תחליף את זה בכלב, תחליף את זה אני יודע מה, בתינוק, אל תחיה עם אישה, תן לך תינוק, תחיה עם זה. זה לא יספק את האדם, זה לא יכול לספק את האדם, כי הזיווג שלו זה. אין מה לעשות. וככה נבראנו. אותו דבר, אדם יכול להשקיע ב-200,000 דברים. אבל עד שהוא לא ישקיע בדבר הנכון, בנפש השנית שלו, שזה הוא בעצמו, הזיווג לא נכון. ולכן אתה יכול למצוא את עצמך עובד חבל על הזמן, ומצליח חבל על הזמן, אבל חסר את הנקודה. פלא פלאים, איך שאנשים אחרי שעובדים, אחרי שעושים, ואחרי שמטיילים בכל העולם, שואלים את עצמם, נו, מה הנקודה? איפה הרבה אנשים מתחילים להרוס. טוב, לא הגעתי לנקודה, אז בוא נהרוס הכל. בצורה סדרתית, הוא לא בא עם גרזן ושובר לעצמו אותם. הוא הורס את זה מבחינה נפשית, הוא קודם כל מתחיל להשקיע את הנפש שלו בדברים אחרים לגמרי. ובינינו, האדם מגיע לעולם הזה כדי ליהנות. עכשיו, אם הוא לא נהנה, הוא מתחיל להתבאס. כן? הוא מתחיל לעשות דברים אחרים. 5 שנים, 6 שנים הוא הצליח. הרבה אומנים, הרבה אנשים מאוד מאוד גדולים בהיסטוריה, אנחנו רואים שקרסו על הפרצוף. למה? כי לא ייתכן שאדם רק יצליח. מה, אני רק מצליח, אם זה לא נקודה אמיתית. מתי שהוא חייב, כאילו זה יצר כזה, הוא חייב להרוס את זה. הוא חייב תמונה יפה, עכשיו בוא נעשה אותה יפה כשהיא מקומטת גם. חייב לקמת את זה כזה. ולמה זה? כי אין לו את הנקודה, זה כמו תינוק. תינוק שאתה מביא לו שקית, אז בהתחלה הוא חושב, וואה, שקית, תינוק, שקית. אבל כשהוא קולט שאין בזה כלום, אחרי כמה, 20 שניות לקח לו, אז הוא זורק את זה. וככה זה מה שקורה עם יהודים, כל אחד מאיתנו. אתה עובד, אתה עושה, אתה משקיע, אתה חי את זה, אתה נותן את הנשמה שלך לתוך זה. וככה זה גם בזוגיות, דרך אגב. אבל אם אתה קולט שזה לא הנקודה, חסר אלוקות, אתה זורק את זה. אז אתה לא מבין, בונה, פתאום יש מריבות. פתאום זה לא כיף לי לנהל יחסים. פתאום לא כיף. לא כיף לו. הם מתחילים את זה לנקודה. יכולים לעשות את זה שולי, והם לא מתייחסים לזה, אתה מבין העיקר. ואז הם לא מגיעים לכלום. לא מגיעים לכלום. אז זה הם עושים. כל רק אולי מחזק את זה. העולם הזה זה אמצעי. העולם הזה זה שלט. זה שלט. עכשיו אם אתה לוחץ על השלט ומכוון אותו, הוא יכול להביא אותך לחוף מבטחים. אבל אם אתה חושב שהשלט זה המסך ולא המסך זה המסך, זה יהיה לך מאוד משעמם להסתכל על שלט. זהו, זה פרק א' בתניא, פרק א', פרק ב'. כמו הזקן ממש מתחיל איתנו את האלף ב', מה נקודת החיים, מה הפואנטה. אמרנו שיש 2 נפשות, אמרנו שיש נפש אלוקית. פשוט גם לדעת שיש 2 נפשות. 2 נפשות, מה זה אומר? זה אומר שהאדם, יש ראי. זה לא פשוט. מה שאתה רואה מפה אתה לא תראה משם. לפעמים בא לך מאוד להתפלל, ולפעמים בכלל בא לך לעשות עבירות שאתה בכלל לא יודע מאיפה הגיע, זה כמו סודני, זה... אתה לא מבין בכלל, מה, אני יהודי בכלל? איך זה, איפה זה? זה 2.
איפה שאתה רואה את הקטע של העבירות, זה לא אותו נפש שמסתכלת וואו בואנה איזה כיף להניח אותי. זה שתי נפשות. צריך לדעת לעבוד איתם, אבל זה כבר שיעורים הבאים, בעזרת השם. אבל... This is today. הצלחת להבין אותנו קצת? מה? זה טוב שככה אני אקבל את זה.